וזה דבר עוצמתי מאוד. יש משפט שאני מאוד אוהב, שאמר אברהם מסלו, הוא אמר, אם אדם יש לו פטיש, הוא מתפתה לחשוב שכל בעיה היא מסמר. כלומר, אדם שיש לו כלי אחד, וטכניקה, ותפיסת עולם אחת, הוא מנסה להכניס את כולם בה. וזה שיש מניפה גדולה של טכניקות וידע, זה מאפשר לנו להתאים את עצמנו לכל אדם לפי מה שהוא צריך, כן? לפי העניין שלו. אז זה בגדול ה-NLP, כמובן, אם יש שאלות אתם מוזמנים, ואתם מוזמנים גם אפילו לכתוב בצ'אט, ובשמחה, ואני אדבר גם על הקורס עצמו, אני אדבר קודם על הקורס עצמו, אנחנו נהיה היום ככה מאוד ענייניים, שאנחנו ניתן לנו ממש את הידע, ואחר כך אנחנו נשאיר את המקום לשאלות, וכל מה שתרצו. אז קצת על הקורס, הכשרת מטפלים או מנחים, ב-NLP קוראים לזה מנחים. הקורס הוא בעצם, יש בו שני ערוצים עיקריים. יש ערוץ ראשון שזה תפיסת עולם, דרך הסתכלות על החיים, אמרתי על עולם הרגש, הדמיון, להבין את עצמנו, להבין מה קורה אצלנו, להבין איך לנהל את עצמנו. וזה ערוץ שבאופן אישי ילך אתכם בכל יום ויום, כמו הנוחות היסוד של השיטה, שזה פשוט משנה את התפיסה ואת הגישה לחיים. במקביל ובצמוד לזה, יש אוסף טכניקות ותהליכים, כמעט בכל מפגש, במפגשים הראשונים אנחנו עוד יותר מדברים על הרקע, אבל מהר מאוד מהמפגשים, כבר מתחילת המפגשים הראשונים, אנחנו מתחילים ללמוד גם דרכים, טכניקות מאוד ברורות, כל מה שנלמד, בסופו של דבר יתורגם לטכניקה. כלומר, נלמד את, נגיד, כל רמות האישיות של האדם, מהרמות החיצוניות לרמות הפנימיות, גם אין לנו טכניקה איך לעבוד עם מישהו ושהוא יזהה את הרמות שלו בנפש. נלמד תקשורת בין אישית ועל החשיבות ואיך מתקשרים, נלמד הלכה למעשה איך עושים את זה, כלומר שום דבר לא נשאר באוויר, הכל יורד לטכניקה. אני עוד כן, אני אדבר על כל זה עוד רגע. אז זה מה שמשלב הקורס, הטכניקות הם יעזרו לכם, אבל הם בעיקר שאתם תוכלו לעזור לאחרים. זה אומר או לפתוח קליניקה, כן? או לפתוח קליניקה, או לטפל בכל מי שבא אליכם. כן, יהיה לכם כלים לעבוד עם זה כמורים לתלמידים, אם זה כהורים לילדים, אם זה, אני מטפל בכל המשפחה שלי, עם לדודים, כולם מגיעים, אבל כמובן בעיקר בקליניקה, אז שני ערוצים. הודעה שקיבלתי עכשיו ראש השנה הזה מתלמיד שסיים לפני שנה וחצי, הוא למד עם הילד שנמצאת איתנו כאן, אביגדור, הוא בא, הוא מאמן כדורגל, הוא בא בשביל זה, כן, והוא כתב לי שנה טובה מבורכת וכולי, רציתי גם להודות לך על החיים החדשים שלי אחרי המאסטר, שינית לי את החיים, לימדת אותנו לחיות את החיים ואני מודה לך על הכל, אני מאוד התרגשתי לראות את ההודעה כי הוא סיים לפני שנה ולא שמעתי ממנו מאז, אבל זה ההודעה הזאת רק מראה שזה לא, זה לא נשאר רק ברמה המקצועית, כן, זה ממש עושה אצלנו באופן אישי שינוי, אתם לא תהיו אותם אנשים. מי שיביא את עצמו לקורס ובאמת יתמסר וירצה לקבל וללמוד ולהשתתף ולעבור תהליך, הוא הולך להשתנות. אז זה הערוץ ששייך למי שמגיע. בערוץ המקצועי, בעצם מה מקבלים בקורס? לומדים להפיג מתחים, חרדות, מועקות מאנשים. לומדים לטפל בזיכרונות מעבר ולסגור מעגלים. לסגור מעגלים זה אם מישהו נפרד או מישהו נפטר והוא לא סגר איתו את המעגל ועדיין מעדעד בו. לומדים ליצור חשיבה ממוקדת וחיובית, לשפר את התקשורת הבין אישית, לשנות הרגלים מזיקים, להשתחרר מתלות ולפתח עוצמה אישית, לחזק את המוטיבציה להשיג יעדים, להסיר אלרגיות ועקבים כרוניים, זה שייך לגוף נפש, לומדים את זה בהתמחות. זה ככה מעט ממה שלומדים, כמובן יש התמחויות גם, שלומדים שם עוד דברים, אבל זה הכיוון. בעצם, כמעט כל מה שקשור לבעיות הנפשיות אנחנו לומדים, חוץ ממשהו פסיכיאטרי, משהו לא פסיכיאטרי, והוא פוגש את האנשים בקריירה שלהם, בזוגיות שלהם, כן, ביחסים הבין אישיים שלהם, בחוסר היכולת שלהם להשיג מטרות, את זה אנחנו לומדים, זה השינוי המקצועי. מה חשוב לדעת על הקורס, שאנחנו בעצם מלמדים את מרב הטכניקות בשיטה. הסמכה היא גם ב-NLP וגם דמיון מודרך, אני יודע שהרוב שמגיעים, הם מגיעים בשביל ה-NLP, כי הם לא מכירים את הדמיון מודרך, אבל דמיון מודרך הוא כלי מאוד מאוד חזק, מתגשים איתו בקורס, הוא מהווה
כמובן את האחוז הנמוך, יותר עין זה יותר NLP, אבל זה כלי שמאוד מאוד מתחבר, והוא משדרג את התהליך פי כמה וכמה. וזהו, והאיכות, יש התעודה שאנחנו מעניקים, היא מוכרת על ידי כל הגופים, כמו שתראו עוד מעט, ומעטפת מקצועית, יש חוברות, יש ספרים, מקבלים גם דפים שאפשר להדפיס, שמאוד מאוד עוזרים לעבוד עם אנשים, ומתחברים לקהילה של מטפלים בסוף הקורס. אז ההכרה היא בינלאומית, כן? של לשכת ה-NLP הישראלית, שאני גם יושב ראש ועדת האתיקה שלה, וגם של כל הגופים הגדולים והחשובים, ככה שזו תעודה בינלאומית מוכרת. ויש גם, למי שעובר את הקורסים, יש גם התמחויות ותוכניות נוספות. מה הכוונה? יש לנו גם תוכניות לבתי ספר. NLP זה לא משהו שנשאר רק בגבולות הקליניקה, זה שיטה שכל אדם בעולם יכול לקחת ממנה כלים לחיים, ולכן אתם רואים אותה בעוד עולמות, אתם יכולים לראות אותה בעולם הקואוצ'ין, בעולם המחירות, בעולם הספורט, כן? יש אנשים שאמרתי שזה שכתב את ההודעה הוא מאמן כדורגל בכלל, הוא בא בשביל זה. אז אפשר לקחת את ה-NLP להרבה עולמות, ואנחנו גם לקחנו את זה לבתי הספר, יש לנו תוכניות לתלמידים ולצוותי הוראה. ככה שמי שמסיים את הקורס ורוצה להשתלב, הוא יכול להשתלב, אז זה אופציה. חוץ מזה יש התמחויות לבוגרים, שזה טראומה, ילדים, קרייר וייעוד, גוף נפש, קו הזמן, חלק זה בונוסים שאנחנו נותנים מתנה לנרשמים, וחלק זה התמחויות שהם מבצעים בזמנים מסוימים. אז למי הקורס מתאים? ואני אתן לכם כמובן זמן לכל השאלות בנחת. למי הקורס מתאים? יש לנו גם כאן בוגרות שנמצאות, וניתן להם גם לדבר ותוכלו לשאול אותם שאלות. אז למי הקורס מתאים? למי שרוצה לעשות שינוי מקצועי ולעבור לתחום טיפולי, רוצה לרכוש שיטה טיפולית בשנה, שנה וחצי, תלוי איזה מסלול הוא בוחר, והוא יודע שיש לו ממש שיטה ודרך לעזור לאנשים. זה יכול להיות גם למי שרוצה לעשות שינוי בחייו, חלק מגיעים בשביל עצמם באופן פרטי, אבל אנחנו בכל מקרה מלמדים באיזשהו שיטה שהיא להכשיר מונחים בשיטה, אבל יש כאלה שבאים בשביל עצמם. זה גם יכול להיות למי שכבר הוא מטפל באיזושהי שיטה, הוא מאמן, והוא רוצה עוד כלים, הוא רוצה להרחיב את סל הכלים שלו, סל הידע, להגיע לעוד אנשים, לעוד מקרים, ובאים אלינו הרבה אנשים שהם כבר, יש להם שיטה או שהם עובדים סוציאליים, או שהם מאמנים, או שהם ברפואה הוליסטית, וזה מתאים למי שרוצה ללמוד קורס רציני, מעמיק ופרקטי. אתם יודעים, בשוק יש הרבה קורסים כאלו קצרים, שהם פחות שעות, פחות טכניקות, שהם יותר עיוניים, נאמר לך תשמע וזהו. כאן זה כמובן, אנחנו לוקחים מי שמגיע וממש מלווים אותו, עד שהוא יודע ליישם את הדברים ולעשות שינוי בחיים של אנשים אחרים. אז סתם, זה כמה דוגמאות של התלמידים שלנו, מה שאנשים כתבו להם, ואם תיכנסו לאתר יש לנו גם רשימה של מטפלים מומלצים, ויש שם את ההמלצות שמקבלים. והם מקבלים המלצות מאוד מאוד מרגשות, וחלק מההמלצות זה המלצות שהם קיבלו מיד עם סיום הלימודים, אפילו במהלך הסטאז', כן? אז גם יוסי כאן, הוא היה כאן גם מקודם נראה לי, מישהו כותב לו, כשנה וחצי סבלתי מחרדות ולחצים שהפריעו לי לגמרי את מהלך החיים, הבריא והטוב, סבלתי הרבה והייתה תקופה קשה, במהלך התקופה טופלתי, אף אצל פסיכיאטר ופסיכולוג שעזרו, אך לא פתרו את הבעיה, בזכות הטיפול של יוסי, נרפאתי לגמרי וחזרו לי החיים הבריאים. מדהים, לא? אדם שהיה פסיכולוג, והוא מגיע ליוסי שסיים את המאסטר, וזה, אגב, יש מקרה שעכשיו טיפלתי בו גם עם מישהו, עם חרדות מאוד קשות, שאם יש לו גם אותה כתוב הודעה, היא לא הספיקה היום, רצה לכתוב לי הודעה, איך הוא יצא מהחרדות, והיום הוא מקום אחר לגמרי. יש לנו כאן בצד שמאל את הרב דוד שמחון שטיפל במישהו שהיה אלים במשפחה, הוא הגיע למצב שזרקו אותו מהבית והוא ישן באוטובוס שלו והתקלח מג'רי כאן, ואז הוא חזר הביתה והאישה שלו כותבת שהוא חזר אתמול כל כך מואר מהטיפול, זה ממש הצלת נפשות עבור כולנו, הבית שינה את צורתו ואווירתו, תודה על הכל, שהשם יברך אתכם. כלומר, הוא ממש גרם לו להיות עדין יותר ורגוע ולחזור הביתה ולהשתלב במשפחה, אפילו הבן שלו ראה
את הרב ואמר לו, הרב הצלת לנו את אבא, כן? וזה גם היה מיד אחרי הלימודים. יש לנו כאן את יהודית שמטפלת מעולה, מיילדת בחירה, שגם קיבלה המלצות, ויש לנו עוד הרבה המלצות באתר. אז כלומר, מה שחשוב לי לומר, זה עם מה יוצאים מהקורס, כן? אפשר ללמוד על הקורס, אפשר לדבר הרבה על הקורס, אבל בסופו של דבר, עם מה יוצאים? אז יוצאים עם יכולת, עם כלים ויכולת לעזור לאנשים לעשות שינוי, כן? ולא צריך להיות בשביל זה ללמוד 10 שנים, תמיד טוב ללמוד, אני לומד כל החיים, אני מבין אצלכם ללמוד, אבל כבר יהיה לכם כלים פרקטיים ביד, שאפשר להתחיל ולעבוד. אז טוב, אז כן, שאלתם כאן בהודעה על הקורסים, אז אנחנו פותחים בעצם קורס נשים בימי שני בירושלים, במתכונת של יום מלא, וגברים באותה מתכונת ביום חמישי, שזה בעצם מתכונת שמסיימים את הקורס כולו, כולל מאסטר, זה שתי דרגות, פרקטישנר ומאסטר, בשנה אחת, כלומר שנה זה עד סוף יולי. זה תלוי בנשים וגברים, זה יוצא ביולי. כן, במקום חצי יום, שזה נמח יותר, ויש קורס מקוון לנשים ביום שלישי בערב, כן, בלילה, שזה קצת יותר ארוך, אבל מי שיותר, אנחנו נדבר על זה לפי הסילבוס, את הקורס הזה אנחנו גם מנסים לסיים תוך שנה. זה על הימים והזמנים. זהו, אז אני רוצה לנצל כאן את מי שאיתנו, אז אולי אלישבע. אלישבע, אולי את תשתפי קצת שלך. אוקיי, ערב טוב, שומעים אותי? כן. יופי. אז ערב טוב באמת לכולם. ממש רואה זכות להשתתף ולשתף. אני השנה לומדת שנה שנייה במאסטר, בעצם עוד לא סיימתי את המאסטר, כך שאני עוד לא מטפלת, אבל אני רוצה באמת לשתף כתלמידה. אני שנה שעברה התחלתי את הפרקטישנר בתחילת השנה, ממש ככה עם פתיחת פתיחת הלימודים שלנו, זה היה קצת אחרי שפרצה המלחמה, ובאתי ללמוד, כי באמת קודם כל שמעתי המלצות מאוד טובות, יש לי חברה טובה שלמדה אצל הרב יוגב, וככה מטפלת בעצמה, ועושה פה פשוט פלאות עם אנשים כאן בשכונה, וממש ברוך השם הרבה בתים, הרבה ילדים, שממש מתקדמים בזכות הטיפול שלה, הטיפול שהיא מאסטרית, וקיבלתי ממנה המלצות חמות, והגעתי, וזה היה תחילת המלחמה, והיו לי, שיהיו בריאים 4 בנים בעזה, ובאתי כי באמת רציתי גם לטפל קודם כל בעצמי, רציתי ללמוד משהו חדש ולראות איך אני מצליחה לשפר את החיים שלי, האישיים, הזוגיים, ההוריים, הכל ביחד, גם כמורה, וברוך השם זכיתי ממש לגלות עולם, זה, קודם כל זה בא בעיתוי כל כך מדויק, באמת כמתנה מבורא עולם, בזמן של המלחמה, של כל הפחדים וכל ה... למדתי הרבה טכניקות להרפות, לשחרר, ומעבר לזה, על עצמי, לדעת איך לפתוח כל מיני, בעלי צוחק ואומר לי, זה ממש שיטה של אינסטלציה, אינסטלציה רוחנית, אינסטלטורים רוחנים שפותחים סתימות, כל הזמן אני מרגישה שהרבה מהחיים שלנו הם מאוד, אנחנו פועלים בהמון המון תחומים בצורה מאוד, בלי הרבה חשיבה, הכל באוטומציה, המון המון אוטומציה, ואנחנו לא שמים לב, ופתאום הכלים כאן והמודעות והלימוד המהמם הזה, גורם לנו פתאום להיות מודעים לאוטומציות שלנו, שאנחנו הרבה פעמים עובדים איתם ולא מודעים אליהם, והם כאילו סוג של דופקים אותנו בחיים, במערכות יחסים, בעבודה, בילדים, בהורות, ואנחנו פשוט לא מודעים כי זה האוטומציה שלנו, ופתאום אנחנו לומדים כלים ודרך חיים, מהממת שפותחת את העיניים להבין שיש לנו כאן איזה קופסה של תת מודע, שמנהלת לנו את החיים, בלי בכלל שנבין, בלי שנדע, ופתאום כשאתה מבין ויודע, אז אתה יודע להתנהל אחרת, אז הכללי משחק משתנים, ואז גם, ברוך השם, בפועל, בחיים, רואים תוצאות ממש טובות, ממש ממש טובות של שינויים מאוד... כן. עכשיו שומעים, יופי, אז אני אומרת שבאופן אישי, גם זכיתי, ברוך השם, לראות שבאמת דברים שהיו אצלי חסומים, פתאום ממש על ידי העבודה והכלים המדהימים וכל השיטות, הטכניקות, ברוך השם דברים נפתחו והשתנו מאוד לטובה,
וכל הזמן, כאילו צחקתי שבאתי בשביל עצמי, אבל עכשיו שאני רואה כמה השינויים אצלי הם כל כך גדולים לטובה, זה רק פותח לי את התיאבון בעזרת השם לזכות עוד אנשים, ולעזור לאנשים אחרים, גם כן, לפתוח סתימות, לפתוח, כאילו באמת להבין שהחיים הם כל כך, ברוך השם, יש לנו אפשרויות אדירות לעוף, לנצל יכולות שלנו, לעוף קדימה, לשמוח, למלא, לממש רצונות וחלומות שכבר אולי מזמן היו קבועים, כי כבר היה נראה לנו שדי, אולי אנחנו כבר מבוגרים וכבר לא נממש אותם, אבל פתאום זה פותח פתח וממש שמחה וחשק לתת את המתנה הזו לאחרים. אז היום אני יודעת שאני פה בעזרת השם, גם כמובן לעזור להמשיך לעצמי, אבל בעזרת השם גם לזכות אחרים להיפתח לכל העולם המופלא הזה, פשוט מופלא, ושלא נדבר על הדמיון מודרך, שזה בכלל ממש עוד לימוד שהוא לפני עצמו מתנה אדירה, ללמוד להירגע, ללמוד לקחת שליטה על החיים שלנו, אחריות, ולנתב אותם למקומות בעזרת השם טובים. אז זהו, החוויה שלנו, שלי טובה, והקבוצה שלנו כולה, קבוצה מהממת גם, ממש, אנחנו כל שבוע מחכות להיפגש, פשוט מחכות, בכל החופש הגדול, היינו, נו, מתי כבר נתחיל? מתי כבר נתחיל המאסטר? אז זהו, אז ממש תודה לרב יוגב, ובעזרת השם, ממליצה בחום. תודה, תודה רבה. אורלי? אתם מה הכל מחובה, את רוצה להגיד משהו? הנה אני. שימי את המחשב ושנראה אותך. מה, רואים אותי אז? לא אוכל? לא, ככה, כן. יש לי תקלה, לא משנה. התגברנו. אז אני רוצה לספר שהתלבטתי, אני מורה במקצועי, וזה בעצם היום החופשי שלי היה. האם לעבוד כל השבוע וללמוד? ובאמת הלכתי על הכיוון, כי בעלי בוגר, כבר סיים, והוא שכנע אותי, באמת, אני חייבת לומר שאני ממש מודה לאלוקים שכן הגעתי לזה, שמלבנים תהליכים בצורה מה זה טובה, הראייה שלנו לעולם השתנה, וזה כל כך חשוב, ופתאום היכולת שלנו לעזור ולהועיל ולקדם אנשים, כל פעם אני רואה את זה, שאומרים לי, וואי, תודה, קידמת אותי, עזרת לי, הארת את עיניי, בטכניקות שהן ישימות, פשוטות, ואפשר לשנות את החיים בצורה די פשוטה. אז אני ממש שמחה שנכנסתי לזה. כן, אין לי יום חופשי, אבל אני שמחה לכל רגע שאני נמצאת. הכלים מעולים, דרך הלימוד טובה מאוד, מאוד יסודית, מאוד מנגישה את הכל לכולם. והיא מלווה בחוברות נפלאות, ותמיד יש אוזן שומעת ושאפשר להתייעץ, מלווה כל הזמן. כשאני מסתכלת בראייה הפדגוגית, אני חושבת שזה הדבר הכי נבון ללמוד במקום שמאפשר את כל הכלים והדרכים להתעלות. ניסיתי פעם מכללה אחרת, לא משנה איזה, זה לא זה. בקיצור, צריך ללכת למקומות שכן, גם שמים דגש על ההיבט התורני, שזה עוד יותר חשוב, כי בסופו של דבר אני כן רוצה להתעיין רוחנית, וזה כן מתאים, וכל דרך שכל טיפול, או אני עדיין לא מטפלת, כן, פה ושם, מהסטאז' אני מדברת, שעשיתי כמה תהליכים, ואנשים כן התרוממו למקומות גבוהים, זה מאוד שימח אותי, והכי חשוב זה שזה מהדגש היהודי, זה עוצמה ענקית, לא פגשתי את זה בהרבה מקומות, אז באמת הרב יוגב בחן רוחני כזה, כן, מגיע לנקודות טובות ומועילות. אני ממליצה בחום, למרות שזה יום חופשי, מי שמורה, לא משנה, הוא נותן שנה, אבל הוא מקבל את כל החיים במתנה, מבחינת הקידום שלו. ממליצה בחום. תודה רבה, אורלי. בבקשה. תודה. אנחנו רק עכשיו אני קולט שזה יצא, לא זיהיתי בהתחלה.